דיברתי כבר, לא נחצוב עוד עצים. כן, דיברת. למה נהיה חוטבי עצים? גם כלב מבית אבירם יאיר כל חמתי. השמת בוחן ידיעה בפיה להדל בנו? אילו חסרי לב, חשיבו הבכם אל נתנה. הלא אינכם יודעים מה אתם עושים. אתה, בחרב שלופה, תתערב בעבדים האלה? הדע לך בניי, כי פסע בינך ובין המוות. רק להשקיץ. הריב בעתי. השב הבקה בשלום. אוי, הניף אותו. לעוזרני, להפריד את הנלחמים. מה לשלום ולכן אז נטויה? מתאהב אני שלומך. כי שאול, כי בית אברהם, ונפשך אני מצא. צא לקראתי, רפי ידיים. מה כל המהומה? תנו לי חרבי הגדולה! היי! פלק למהזיק בפלק! פלק ולהרב! הרביבי אמרתי לתת לי, שם אבירם הזקן! חווה אביאל בלי העל, הפי ממני ואצא לקראתו. לא תצעק מזה, אף תדע לבקש לך אויב. אוי, אצא בוגדים. עשה שלום. איש ודאי כפי בנפשך. איהם, בני, הראיתי אותו היום, בניה. כאב לי, כי במריבה הזאת לא היה. רעת נהיינו, ויתגנב, תחת צאלים בכל שעה. כן, נראה פעמיים שלוש. אינו תטוף נא להשית נוספות על הגליטן. דודי, הנדיב, הידעת מה מורא נפשו? את סודו לא יגלה. לשמחתי פגשתי כאן בבוקר הזה. השלום לך, אחי. ואני דמיתי כי אשמור את הבוקר עברה. ארוכה העת לגבר, אשר דרכו נסתרה. החולה אהבה אתה. חסר אהבה אני. האם האהבה תקסר נפשי? אותה שאהבה נפשי אחסר, כי היא עזבתני. הקשבו שכך מלב, ותגה בבת שיגיון. הורני עת לשכוח, לבל אגה כל היגיון. שב. שא את עיניך מסביב וראה בבנות ארצך. אם לא טובות הנה ככל אשר תאווה נפשך. הישכח, עיוור עיניים מה מתוק אור השמש, אשר ראה לפנים טרם הוקע בעיוורון. אם אמצא נערה יפה, תהיה לי רק לאות. המעלה את המספר לעשרות, ועד המספר לא בא. ועת יצאני לשכוח אותה, אשר על כולה נעולה. אם טובה עצתי, ארד עוול שעולה. אדוני אביאל, מוריס. שלום. שלום. מה תאמר לנפשי אשר חשך בביתך? הנני, אומר היום את אשר אמרתי מאז. ביתי עוד לא ראתה ימים רבים בחרדה, 14 שנה לא עברו עליה. לכן ניתן לה לראות עוד שנתיים באיבה, אז ימלאון ימיה להינשא לאיש באהבת ליבה. צעירה ממנה ראיתי, אם הבנים שמחה. בערב הזה, משתלי, כאשר עשיתי מימים ימימה, ורבים הם הקרואים אשר חברתם לי נעימה, וגם אתה כאחד נמנה בין הקרואים, להגדיל את מספרם ולהוסיף לנו שעשועים.
עליי למצוא את האנשים אשר הם בכתובים, ואני לא ידעתי מה כתב הכותב בכתב זה. מה תבקש ראי? שלום? שלום אדוני, עמך אדוני. הידע, תוכל פה? אם יודע אני אותות הכתב ומילות הלשון. האלוף מרסנה, השר סלמון, האישה הגבירה אלמנה אחיטוב, האלוף פלטיה, מריות! וגיבטון אחיו, אביאל דודי עם אשתו, שושנה! שושנה בת אחי, היפה בבנות, עם לוויה, הרוזן ירד עם תובל, שאירו הקרוב לו. השפה נבחרה וענה יתאספו. בעליה. באיזה בית? בבית. בבית מי? בבית אדון. לא שאלתי זאת בתחילה. אדוני הוא אביאל. אביאל. המשתה הזה אביאל עושה מדי שנה בשנה, ושם תהיה גם שושנה אשר נשך אוכלת. בין בנות ורונה היקרות המסולאות בפז, בוא והתבונן בעין זכה, ומעבין פניך ופני האחרות, כאשר תראיך יד העורב, ויונתך יפתך, תהיה בעיניך כעורב. אני אלך איתך, לא לראות אור אחר, כי אם להתענג באורי, כהלל בן שחר. אומנת? היי אביתי. גילי לה לבוא אלה. איפה ילדה? האם בת יעל? מי קרא לי? אמך קרא לך. הנני אמי הגבירה. מה חפצך עמדי? לא, ידעתי קיוויתי. באה את הלבויה? מה יפו, מה נעמת מכל העוללים אשר הנקתי. ורק זה כל חפצי, לראותך בעולת בעל. הנה, תראי, ישעיל. השקע נפשו בקלחתך. אך בת נדיב, ישחייל הוא, אין כמוהו. הדור בחלילו, פסל נסח חרש. גם בברונה בקיץ אין ציץ נחמד כמוהו. ציץ נחמד ונעים הוא. אשכול הכופר, חרמי ורונה. בסדר! הטוב, דברי ביתי. הטוב תכלס בעיניים עם עין. הן הקוראים באו. אנחנו באו, תחניה. יעל, השר יראה פנייך. תחלי ותמצאי לך לילות תענוגים. לימי תענוגייך. בואו לשלום ידידים! אשתי, יעל. מי זאת העלמה? המתרפקת שמה על יד השליש במהון. תורי לנרות להאיר ולהפיץ סורה. רק אתה יראי על פני הליל, כמו אבן ברקת, אוזן
ראשית שחורה, שוכני בתי חומר שסקבת, לא תסולק בחון וחי. ראה דודי, אחד מהאווירנים, צנועי נפשנו. האם רם בן אבירם הוא? הוא רם, הבלי יעל. אין ישנה בר כמוהו, יתערב בשמחה וחגינו. אנוכי לא אשא פניו! אבל אני על פניו אשא. כן, אני עמך, ושפה מתבושת אדומה, אמהי מגע ידי, ואכפר על אבני בן שיקה. אל תגרע מערך ידיך, אורח יקיר ונעים. הקדושים דודי הבאים, והבאים דודי הקדושים, כי זה דרך שלום לכל עוברי אורח. הלא לקדושים ואורחים גם שפתיים יש כשפתיים. יש להם שפתיים כשפתיי, אשר אבטח לתפילתי. לכן אפוא אפרוס כפיי, ובשפתי אכלי פנייך, ואת כעיר וקדיש תשמעי, פן אבוש מאמונתי. הקדושים לא ינועו, אף כי הם ישמעו תחינה. לכן אם די הכן, ואת הנה אבן הבחינה, הנה נגעו ידי בשפתי בשפתייך, בשר אבן. ואתה, אני הטעתי בשפתיי, על פיך אדוני. הנני מוהה החטא, וניחמתי על עפר ואפר. אתה יודע לנשק לפי הכתוב בספר. אך בת נדיב! אמך חפצר דבר דבר אלייך. מי היא אמא? אמא היא בעלת הבית. הבת אביאל היא. הבאתי משמוע, כי הסגדתי ביד אויב. רם, לך, בנך, עודם, אותי, כל טוב הנבר. יראתי איך המחול הזה להפק לי לעבר. אחרי שמאמנתי, מי הוא האיש ההוא? הוא רם, בן יחיד לאבירם, ראש סניכם. ממרכבת שנאה נושנה, אהבה רבה לי נוכרה. קידמתי לראות פניו, ולדעת שמו אחרתי. זה דור התחפוחות, וזו אהבה זרה. לאיש שנאתי כמוות, חייתי אתה, אמרתי. מה הדבר הזה? מה תגה לשונך? תורים הרוזים שניים, אשר למדתי בזה, מפי בן גילי במחול. יעל! אין, אנחנו באות כהרף עין. אך מהאור ההוא שם בעד ההלון יבקע. ההלון הוא לפני המזרח, ויעל שם שמש זורחת. עללי לי. היא פתחה לדבר, הוסיפי מלאך אלוהים, הוסיפי דברי. הוי בן אבירם, למה קראו לך רם? אמור לאביך לא ראיתך, ולא רם יאמור עוד שמה. ואם אין היא שווה לי בשבועת האהבה, ובת אביאל אני לא אהיה, אין זכר לא בשמי. הוסיף לשמוע, והשב לעתה. מה שם אבירם? לא יד ולא רגל הוא, לא זרוע ולא פנים, ולא חלק אחר מחלקי נפש האדם. בחר לך שם חדש, כי מהו השם? אם תשנה שם השושנה, היא לא תשנה את פניך, ורעייך יעמוד כבתחילה. וכן, טעם רם יעמוד בו, אם רם לא עוד יקרה. מחה את שמך רם,
ותחת השם הזה, אשר איננו בשרתך ועצמך, עצמך ובשרך יהיה אני. לקחתי היום בדברך, את לי ואני לך, ובשם חדש שבת בראש מקורת, ובשם רם לא ייזכר, לא תשמעי על פי. מי ומה אתה? כי באת באישון הלילה להתנקש בי ולבוא בסודי. בן בלי שם אני. 100 מילים עוד לא שמע, אוזני מפיך, אך ידעתי את הכל. הלא רם בן אבירם אתה? מי רם ומי אבירם? הלא שנאת את שניהם. מי הרע לך את המקום אשר מצאת? אהב את ליבי, להיטתני לטור ולדרוש לשכנך. הן נשבר אני גברתי. בירח, שם יקר חולק, אשר מנוע נגדו ילביני. ראשי עצים ככסף. אל נא תשבע בירח אשר הליפות לו, ואשר ישנה פניו מעת אל עת בתקופתו. פן אהבתך תשנה את פניך, גם היא כמוך. ובמה ישביה? אל נא תשנה במאומה. אכן, אם הפצת, היא שווה לי בנפשו, כאכבדנה כאלוהים, ובדבריך אפתח. האם תעזביני אתה? חינם אין גמול? מה יש בידי לגמול ממך הלילה? שבועת ריתך הנאמנה, תמורת שבועתי. הרימות בידי בשורה, טרם שאלת ממני. יעל, גברתי! אבוה כרגע! גברתי? הכי לי כמעט רגע ואבוה. ולמחר אשלח לך את הנעל. באיזה זמן למחר אשלח לך את הנעל? בבוקר. והעת עד הבוקר תימשך לי כ20 שנה. שכון שלום בלבך, ותנומה על אף אפייך רוחמה. ועתה, אני אלך ללשכת הכהן. השלום לך אבא. ברוך הבא, מתורגש אני בשחר, במצק ונעימה רבה. העצה בלי בעוד לילה עזבתי משכבך, אין זה כי אם כאב נערך בלבביך. מנוחתי 4 לי, אף כי לא ראיתי שינה. האלוהים יכפר עוון. האם היית עם שושנה? עם שושנה לא הייתי, לא כן אבי. השם החור המזכיר עמל, שכחתי, כמת מלבבי. טוב הדבר בי, ואיפה היית? הודיעני. זאת אגיד טרם תשאלני. דבר בני בשפה ברורה לי מצד חידה הניחה. מודה ועוזב בחידות, כך ידע תהי גם הסליחה. לכן דע נאמנה, כי בת אביאל היחידה. הקשבה בנפשי באהבה רבה וטהורה, והיא קשורה בי. לי היא הידידה. אין מסור כל דבר בלתי הקשר לפי התורה. ליבי יסתונן תמורה זו מבוהלת. איך שושנה אהובתך עזבת כשושנה נובלת? כאשר אהבתי את שושנה, יסרטני מאין הפוגה. לא באשר אהבתי, בלתי היית כמשוגע. עזוב תוכך הפעם, והסוך נשית מבוגרת. היא עלמה זו וידיה. איננה עלמה העזובה. היא מרחמת ברוחמה, ואוהבת כאשר היא אהובה. לא כן הייתה האחרת. אולי עקב
חתונתך יחדיר ריב ומדנים, ואיבת אבותיכם תסור מפני אהבת הבנים. ענרם מסתתר? לאן הלילה הזה בביתו? לא לן בבית אביו, כי שמעתי מפי אנשיו. הנערה ההיא שושנה. כשאת עורב לבנט, בנים תענה את נפשו עד לשנות את דמו. תובל, הקרוב לאביאל הזקן, שלח מכתב לבית אביו. מכתב קריאהו, להתראות הפנים איתו בקרב. וגם יענה את הקריאה. כל אישה יודע לכתוב, יוכל לכתוב מענה. הוא יענה את הקריאה, כן, ויבוא להתראות פנים. סול לי על האומלל, כי טורף הוא. אך, מי תובל? ומה כוחו? תובל, רב כוח הוא סבר. הגלים אומלל בתשבחות, בתוך חלומות צופפות. כי יעשה מלחמה, כפורץ על פי הנבל. תובל. רם בא? רם, הנה, בא. השלום לזפתי ושלום למכנסי האודומות. שמחתי לראות את פניכם, אחי ורע גם שניכם. מכנסיי האדומות לבשתי, לא! בעבור תביטו לי אתם, כי למשוך עיני הזאת הבאה לקראתנו, אשר אדיה אליה, ולבושה שני בארגמן, הנשכבה כאוניית סוחר, והאיומה כנתגלות. בנו מקום לאוניה, אוניה ומשות אחריך. תגיד אליאנה, אנה אמצא את רם הנער? הנני מגיד לך, כי אני הוא. צר לי מאוד, כי אין לי שם אחר. עדיף אותה לדבר. פקדינה את גברתי בשמי לשלום, ואני אומר לך, איש משקה באהבה. מה יפות דבריך? היוצאים מלב נאמן. כמה תשמח ותתעלס להיות שוכבת חלקך. מה תאמרי לה? לא הבנת דברי. הבנתי דבריך היטב, ואותו הגילה. כאשר הגדת בזה, כי תשגה באהבתה. כזאת ידבר איש נכבד, החפץ לקחת אישה. אמרי לה, לבקש רישיון לבוא היום לבית התפילה. האם היום בצהריים? כן. הלא תבוא כאשר אמרת. בשעה התשיעית שלחתי את האומנת, ובמשך חצי שעה הבטיחה לי לשוב. אולי לא מצא אותו, אך לא כן הדבר. רק צולח היא והאהבה דורשת צירים קרים. הזקנים אינם חיים, איתם רוח אחרת. הנה היא באה. מה בפה האומנתי? נפשי היפה, חכי לי מעט רגע. האם לא תראי? כל עצמה יששו? תני לי דבר בשורתך, ואני אתן לה את מי. נא,
אמנתי. נא, דברי. חכי לעוד מעט. האם לא תראי כי לא נותרה בי נשמה? איך תוכלי להגיד כי לא נותרה בה נשמה, ונשמה באה להגיד כי לא נותרה בה נשמה? הנה, רם בחירך. יפו עיניים ומרבים. אך ידיו שקע ורגליו, אין על עפר משלם. אנא, אכלת בצהריים? הרפי, כל אלה ידעתי מאז. מה אנחנו על דבר ההתונה? מה דיברה זאת? איש בריתך מדבר כאיש תם וישר, וגם חי נפשי, כי כבן חיה לא ידבר. איפה אמך? איפה היא אמי? איפה היה תחיה? היא יושבת בתוך הבית. מה חיה לך? כי תשיבי זרות כאלה. איפה היא אמי? ומדוע בחיפזון תדברי? הרואת להתקוטט בי? במלכות זאת שנית תלכי את ולא אני. תגידי, מה דיבר רם? היש רישיון בידך ללכת היום לבית התפילה? הן. אם כן, לכי, מהרי, לבית התפילה. שם תמצאי את האיש, וגם שם היא לא לאישה. היא ביתי, ואני את ארוחתי קרובה. שלום מאוד, תהיה טובה. יחד ללבות שנינו בקשר ברית הקודש. ומפני חרף מלאך המוות לא ירא כי יבוא. רב לאמור, יעל לי היא. הנה, הכלה באה, כלה ברגליה כאחד העיירים. שלום למוריכנה. רם יענה שלום לך ביתי, בעדו וגם בעדי. הנה, כשומכם יוצאים מפי דברים שניים שלושה, והייתם לבשר אחד לפי תורתנו הקדושה. נען רעיות ידידי, לך ונשובה הביתה, הנה חום כיום גדול, והאביילים סובבים בחוץ, ואם נפגוש אותם, יחרחרו ריב ומדון, כי החום ירתיח את דמם, ויכה אותם בשיגעון. הצער הוא מלחמה כאחד בני צליה. ומה עוד תחת לשונך? לו היו שניים כמוך, לא נשאר אף אחד, כי החזיקו איש בצד ורעהו, וימותו שניהם כרגע. והצער הוא האיש להורות לי מוזר לחדול במצע. בחיי ראשי, כי האביילים באים. בחיי רגלי, כי אינני ירא מפניהם. לכו אחריי ודבר את האנשים האלה. שלומכם, מסכן מכובדים. דבר לי על אחד מכם. רק דבר אחד? רק אל אחד מאיתנו? אמור מילה קצרה ורק מכר הבא. נכון, אני לעשות כדבריך. אם תיתן לי תואנה? למה לא תמצא לך תואנה? מבלי תמצא אני לידיך? מגינות רם, אני שומע מפיך. אתה עוזר לו? אני עוזר לו. לנגן, למען תרקו לנו עצה.
הלא ידעת רם, כי שנאת מוות שנאתך, ולא יקרא עוד שמך רם, והיה שמך נבל. נבל, יש את נפשי לאהוב אותך אהבה גדולה משנאתך, כאשר אשביח קמתי, ולא ולאקשוב לך לעוון. כאשר בזית את שוני, ואני נבל אינני. לכן, סוף בשלום לך, כי לא ידעת מי אני. כי החרב יחזר לנו מסדי פריבוך. הבא גיבור העיר. הנני לקראתך. מה תגיד נפשי חרב? השבחר בך אל נדנה. מחרה חושה תובל. הנדרקת הרגע. חרב תובל! חרב! אני חף מריאל גלבי! חרב! מה הדבר הזה? האם ניגבת? הגעתי! ארורים! שני בתי האהובות יחדיו. מה הראיות? קרוב לבית נסיק, ורע כאח לי. כאן מכת מוות, כאשר רב את ריבי. תובל, כמעט חשבתי לשארי ובצערי. נתן את שמי בשמצה. וישלך עליי שקוצים! הנה תובל בזמור, עוד הפעם. תובל! אתה חרפתני חינם! אמור כי נחמת! כי נפש מריות עוד מרחפת מעל ראשנו ומייחלת עד צאת נשקה. התרועע שם עמה. כי אתה ואני ושנינו יחדיו נתרועע עמה כרגע. נער שדוד! אין, ראו היית בחיים. על כן במותו לא תתברבר ממנו אתה! אחרת תחרוץ דיננו. רם! עושה! לך מזה רם. רק לך! כרגע! הנה בני העיר באים ותובל שוגב מת! רעיון! שוגב מת! אל תעמוד! משתונן! אם תמצב בו מות תמות! כיום לפי מצוות הנשיא! קום! המלט! על נפשך! אוי לבן! כסיל מצליח כמוני! למה זה עוד תתנמר? זווה! כי גודל! להסתיך! בדם בית אבירם ישפק לכפה על האדם הזה! בן אחי! בן אחי עצמי ובשרי! רם היכה את תובל. חרצנו משפט זה. כי ילך פעולה. ראשי מרחבת השמש, קלי את תקופת חיום.
כי אנחנו ללילה נתהווה, ללילה האומן את הנאהבים. מה בפיך אומנתי? מה אלה בידייך? הם אבותים לחנק בם! אוי לי, מה קרה לנו? אוי לנו היום. הוא מת. הוא מת. אמרו ליום הזה. הוא נפל חלל מת. האם מן השמיים תצא חמה אכזריות כזאת? בן אבירם. השלח רם יד בנפשו? תגידי אם כן הוא. תובל, אוהבי. תובל מראש אוהביי בעולמי. אבל עבור זאת הארכתי ימים לראות מותך אתה. האם רם נהרג וגם תובל מת? תובל הוכר ומת, ורם מכהו גלו יגלה. רם גלו יגלה, ויעל באלמנות היום תישאר. את רם תראי הלילה, כי את מקומו ידעתי. הוא נכבה בלשכת רצין הכהן. אלך ואלייך אבינו. תלכי, בקשי את פניו, ותני לו את טבתי. ישן רם, ישן גבר לא יצלח. מה תשמיעני אבי? הכסה צורת אתה, שמעני בני היקר, כי יש מיך מה נגזר לך מפי הנסיך. מה היא הגזרה, אם לא גזרה שוות משפט מוות? הנסיך יקל משפטך, כי יצא עליך חסד. לא בגץ על מוות, כי אם בגולה תלך. נני, באמור מוות, ואל תזכיר לי שם גולה. טוב לי גץ על מוות בנו אבנות בגולה. רק מעיוורון אני רשת, לכן אל תירא, כי הארץ רחבת ידיים, ועוד יש לך תקווה. כל הארץ מחוץ לעברונה, תוהו ובוהו, כשאור ואבדון תחשב, כזלפות אש בגיהינום. היוחן ברזי חנינה, לועג לרחמים היהו חם? כור עוני הוא, ולא חסד וחנינה. יעל, יושבת פה, והעיר הזאת כגן אדוני. נא עשת, שמעני מה בפי גם אני. כי תפתח שפתיך, על גלות תשמעני עוד. אני אתן לך שמן בוצרי למכת הגלות. עוד הפעם באת להזכירני על הדבר הגלות. מר לי ולחוכמה. הוקר אותה נגד השמש. היש לאל ידע לבנות לי ורונה חדשה, ולברוא יעל אחרת? או להטות לב הנסיק, להעביר רוע הגזרה? אין כל אלה בידה. לחנה, ביני ועצרם על אודות מעמדיך. אל תדבר דבר אשר בנפשך לא תדעין, ואל תדין מעמד איש עד שתגיע למקומו. הנה, איש דופק, קום לך והסתר. לא, אני לא אסתר. בלתי אמסיהי ואמקתי, כעת יעלו מעומק ליבי, הן יהיו לי לסתרה. אנשים מסתכלים על הדלת. הסתר פנתי לחד. מי דופק שמה?
פתח לי ותדע מי אני ומה בפי. הלא מיעל הגבירה אני באה. בואי הביתה בשלום. הגידה לי איש האלוהים, איך הוא בן אבירם? איך הוא בא לגבירה? הוא שוכב בתימתו שם, שיכור ולא מיין. הוא כמו הגבירה, והגבירה גם היא כמוהו. נפש אחת לשניהם, רוח אחד ולב אחד. קומה אדוני, עומד על רגליך, היה לאיש. עומדת. הלא דות יעל תבלי, איך היא אתה השוב אותי רוצח אחרי אשר דם שפכתי. היא איננה אומרת מאומה, ובכל תבכה כל הלילה. קום לך אל שאהבה נפשך כמדובר. עלה עליך אל העלייה ודבר תנחומים על ליבה. אכן אל תתמהמה שם, פן יבואו השונים, כי הם לא ישנאוך לעבור לאימן טובה. ועצה באיך היא תשב עד נמצא לנו את רצון להגיד בשעה בת רבים, כי רצונתך הייתה כדת. גדול העצה, לך חוכמה עצה ותושייה. הלא תבוא גם אדוני. והנני הולכת לגברתי, למולה כי בעתה. עשי נא כדברק, ואמרי לה כי נכון אני לשמוע קערה מפיה. אתה לך לשלום וחזק ואמץ וטוב לך, ואני אמצא נאמן ביתך אשר על ידו הודיעך כפעם בפעם. וגם אתה שלום. צרות רבות עפפונו, ורווחה לא ראינו עד כה, ולא מצאנו את רצון לביתנו שידובר בה. נפשה מערה לתובל בן גילה ומשפחתה, וגם אנוכי אהבתיהו, אך סוף האדם למות. ערב טוב. דברי חשק בית שרה הם דברים לא ביתם. קחי את ברכתי גברתי, ושלחת בערבה שנתך, ולמחר הזכיריני על ביתך. כן, כן, ולמחר בבוקר שלט ביהר, כי העת כולנו שוממים והימלה. שמעיני, פריס השר, הן, רצון ביתי כרצוני, כי תסור למשמתי לכן נכון אני לתיתה לך, כי אל אשר עדנה ידעתי כי לא תהי. בואי, אשתי, אליך החדרה טרם תלכי למשכבך, והגידי לה את חפץ לב, פריס בני. כי יום הרביעי בשבוע, האם האזנת אליי? יום הרביעי בשבוע, החרף. מה היום הזה? היום יום שני. לא נכון יום הרביעי כי קרוב הוא. אבל יום החמישי הוא היום. בעצם היום ההוא תבעל אל השר הזה. דבר, פריס היקר, היטב בעיניך יום החמישי? מה דבר? מי ייתן והיה יום החמישי למחר? אתה לך לך לשלום ביום החמישי הוא היום. דברי אשתי עם יעל. טרם תלכי למיטתך, למען תדע כי יום החמישי הוא יום כלולתך. לך לך לשלום אדוני. הביאו נר לחדר המיטות. הלילה כמעט עבר, עוד מעט ונראה שחר. לכו, שכבו לשלום. לא עלה. התלך אתה? הקול אשר יצלצל באוזניך הוא קול הזמיר. הוא קול הציפור המאיר את השחר.
ולא כל הזעיר. עמוד עוד אצלי. פה הנני עומד, וכי ימצאוני ויקטלוני, אמות בלב שמח, יען לרוצנך עמדתי פה, וגם לקסוף נחשפתי לעמוד עמך. מלאכת מזה. הבוקר לא אתה. נרווה דודים רעייתי בחשכים. ברך לך דודי. יעל! אומנתי? ישמר לך יעל, אמך הגבירה ברך את רע. השמש יוצא על הארץ ועוד לא יצא, רם אדוני. עול נפשי, צא לחלוני. חיי נפשי יחידתי, יעל לעצמי ובשרי, אשכח אך הפעם. ועצי, כי זה כל סקרי. אתה שוב עליי. בטחתי כי נרווה הרווחה, וזאת הצרה והמצוקה תהיה לנו בימים הבאים שיחה טובה ומתוחה. ביתי, האם לא ישנה? הכל עימי הוא? מלאק יעל. אין שלום מעימי. מתי תטפלי על מות בבל? לא על מותו ביתי. עינק נגרע מעין הפוגות. בלתי החבליאל, שכם איתו, והוא עודנו חי. מי הוא הבליאל עימי? הבליאל? הוא רם האבליאל. רחוק הוא מהבליאל, כרחוק מזרח ממערב. אך, כי אין איש אשר יכאב בליבו כמוכו. ואתה ביתי, כי בשורה טובה בפי. מהי הבשורה? ספרי לי מי הגבירה. ביום החמישי, בשבוע בבוקר הבא עלינו לטובה. יבוא לביתנו בהוד, מחולל בהן ביופי ובאושר. הוא פריס, השר, הוטל מגזר הנסיק, והוא יוליהי. למקדש אשר למיכאל הפנים. קהילה הדורה, ושמחה לבוא שביתק בברית. בשם בית המקדש ובשם מיכל בשר הפנים, כי לא יוליכני כחלה שמחה לבוא איתו בברית. זאת היא בשורתי, בשורה תחת בשורה. הנה אביק בא, הגידי לו מה בפיק, ואקרי כן תראי בשורה לך מוצאת. הגעת לאשתי את הדבר אשר הרצנו? עיינת להודות לך, ולמלא רצון לא תוהל. נק לאיוולת הזאת, קבר וילו, גבר יקרנה. רק הכיני את גל העצמות אשר לנפשך, עצם על עצמו, לבית מקדש שר הפנים, ליום החמישי בבוקר, ללכת עם פריס לבית מקדש שר הפנים. ואם תמאני ללכת, אסרבך, בנצר ניצב, קפה גם מובס, נבלה סרוחה, קלון, בית אביך. אנא אבי, ותן לי לדבר דבר. היכון כבדומי זרע שקר, בת נאוות המרדות? מה לי ולבלועי סחבות, כבגד עדים כמוך? אתה בחרי לך, צאי כחלה לקראת הרתן, או צאי מעל פניי, ולא אוסיף לראותך. ואל תדברי דבר, ואל תשיבי לי מענה, ואל תפשיפה, ונשלח ידי הנטויה. אל אלוהי השמיים, יריק עליה ברכתו. לא טוב הדבר, אדוני, ידך בשתי ידיים. אוי אמי, אם הורתי, העבירי מועד החתונה. אל תבקעי, כי לא אדבר דבר. עשי את הטוב בעינייך, כי לא ביתי את.
אמנם יש ויש, אך לו שמעיני, אין. רם עצור בגולה, ומודעת זאת בכל הארץ. ואם בו יבוא אך כגנב בסתר. אשר יצאתי לזאת, להיות לאישה, לפריז השר. הלא טובה עצתך, אלכה בית המקדש, ונסלח לי. כן, תעשי כאשר אמרת. ואתה, אלכה לי אל הכהן, אולי יעזור לי. האם ביום החמישי הקרוב לא עוד? כן חפץ אביאל אבי, ואני אין לי חפץ לעצור לפתותו כי ירחיק את המועד. אתה, אדוני, אמרת לי, כפי הנערה לא שאלת, ולא ידעת את ליבה. לא נכון הדבר בעיניי, כי לא זו הדרך. שמחתי לראות פנייך בו, כלתי יפתי. ביום החמישי בבוקר, אבוא להערך יעל משנתך. הנני יוצא מפנייך. ואתה עצה לי יוצא, כי בשישים חוכמה, ואם אין עצה בפיך, אני למות הפצתי. הוכי ליוויתי, כפתח תקווה נראה לי מרחוק. אז עלייך לעשות דבר נורא. שובי לביתך, והתרצי להביך למול שתי נשיא לפריז. ולמחר הוא יום רביעי. צנצנת הזאת, קחי למיטתך. והיה כאשר תשכבי, תשתי את המזג מהצנצנת. ריש קל ימלאו גידייך, רוח קרה, רוח תרדמה, ובדמות תבנית המוות תשכבי 42 שעות. ואחרי כן תקיצי ותקומי כמו משנה מתוקה. והיה כאשר תשכבי יבוא פריז ביום החמישי בבוקר להעיר אותך משנה, נמצאך מתה במיטה. אז ייסעוך למארת קברי אבותייך. ואני אשלח מכתב אליהם, והוא יחיש לבוא הלום, ועת תתעוררי מהבנתך, תעברי אמרם למען טובה. תן לי. הלך, ולכי לשלום, לכי בכוחך זה, ותיוושעי, ואני אשלח מהרה אחד מבני הנביאים למען טובה. תודה. והנגלה שוררה. מבית האלוהים באתי, שם למדתי לשמור בעוני, ומהיום הזה ומעלה את מצוותיך אשמרה. הכירו לי לפריס והגידו לזאת, ואני לא אשקוט עד אור הבוקר למחר, אשר יאיר עיניי לראותם יוצאים מחופתם. התלכי איתי אומנתי אל חדר העלייה לראות את הבגדים. בדחי יחסר לא יחסר. אומנתי היקרה, הניחי לי
הצנצנת. פה השיקוי לעצמותיי. לאזרח בעל באתי, ולעריך שותה את הצנצונת. גבירה, קלה עדינה, תבורך עם נשים יעל. כבשת תמימה ישנה, העת לך לישון חרפאי. גברתי. גברתי, קומי. קומי. מה, עינייך לרגע? בואו, שירו. הכלה היא מתה. מתה היא במיטה. אוי לי שנולדתי. אדון, גבירה. היי, אומנת, מה הכל הזה? יום צרה, יום הזה. מה נהיה פה? מה נהיה פה? יום צרה מצוקה. אויה! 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 ביתי! ביתי! יחידתי! היי! שובי, היי ביתי! פיקי עניך! ומה? עמותה! הושע! הושע! למה זה אביאנה? אביאנה את יעל, הרתן היא נבע. היא נבע בתלת. אוי ליום. אוי אלום הזה! הניחנה לי ואראה. בשרה קר כקרח? הדמע קפוא בעורקיה? כל עבר ופרק קשה? רוחה עזבה אותה? עזבה את שפתיה זה כמה? ככפור שמיים נופל עלי ציץ השדה, כן רבץ המוות עליה. אוי ליום הזה. את ראשיק בסל מוות. הנכונה יכלה לבוא לבית האלוהים? היא נכונה לבוא, אבל לא תשוב משם עד עולם. אוי בני, בני, הלילה לפני יום החתונה בא המוות אל כלתך, ראה שם היא שוכבת. כחבצלת השרון פרחה, והוא החזיק בה ויעניה. המוות הוא חתני. המוות הוא יורש אותי. הוא לקח לו את ביתי, והוא ייקח את נפשי. עמותה הפעם, ואעזוב את כל בידו. רק בתהה, רק ילדה רכה יחידה הייתה לי, בעולמי להיות לי. עם שבת נפש, והמוות מרבה. הכסרית טרף, אותה מידי. מי ראה יום כזה, איום ונורא הוא. היי אהבתי, היי חייתי, חייתי איננה בחיים, ואהבתי יולדת כבל. רב לכם אורי יום, אל תשמיעו כל ילדתכם, וכל ילדת שבר לא תעלה ארוחה לשבר. ביתי, בית משתה, נהפך לבית אבל. הילולים ומחולות לקינות, ועלמות תופפות למקוננות. שמלות ומגדנות לשק ואפר, וחופה לארון ותכריכים. מצהלות בבורים למספד,
ושירי ששון ליגון ואנחה. לך אבי אל אדוני, היכון לך אתה ואשתך, והשר פריז עמכם. היו נכונים שלושתכם לצאת אחרי הארון אל הקבר, שם במערה. עם צל האהבה, מתוך מכל נופת, מה מתוקה היא האהבה. השלום בלטזר, מה הבאת לי בברונה? מה שלום קראתי? היא נאספה בשלום אל קברות אבותיך. אני בראותי זאת, יכלתי לבוא ולהגיד לך. האין איגרות הכהן בידיך? אין איגרות בידיי, אדוני. אם כן איפה? צא, והבא לי סוסים. הנני בא אלייך, יעל, ושכבתי עמך הלילה. הנה, זוכר אני את הרוקח, אשר ראיתי, וכאשר התבוננתי בחנות זו, דיברתי עם ליבי. לו ידרוש איש לקחת סם המוות היום, ועל החנות בראשו זה יהיה נכון למוכרו. הוא ביתו. אתה רוקח! פתח לי הדלת! מי הוא הקורא שם במלוא קולו? בוא עליי, בן אדם. ידעתי כי רש אתה. היי, לקר 40 שקלי זהב, ואתה תיתן לי תחתם מעט רעל נטפי רעל, אשר ימית את שותהו. שים הסמים האלה בכוס מים או ממסך, עד אשר ימסו, אחר תשתה מן המזג. ואם גם כוח אבנים כוחך, תכחד מן הארץ כרגע. לך לך, לשלום. ואת צנצנת הסמים. לא שם מוות שמך, כי אם שם חיים, כי מרפא נפשי את. ארץ סינכי, כהן צדק. הכל, כל חנן הוא. האם באת ממנצורה? מה דיבר לך רם? באנו לבית אשר החולי רע בתוכו, ולכן סגרו עלינו הדלת, ולא נתנונו לצאת פן תפרוץ המגפה לרגלינו. ונהיה עצורים שם, ולא יכולתי ללכת למען טובה. על יד מי שלחת את מכתבי אל רם? לא נתנוני לשולחהו. הנה הוא פה לפניך. מקרה לא טוב הוא, העבודה, כי המכתב הזה הוא יקר ונכבד מאוד, ונחוץ היה להשתלח. אתה ירדתי מאוד, ימצאנו אסון.
הצבי, כל פרח, חופתך אפאר בניצנים. אוי לי, אוי לי, חופתך עפר ואבנים. אך איש, הנה בא. אשוב לאחור רגע, ואסתר בכנפי לילה. זהו בן אבירם, אשר המית אחי חלתי, והיא מתה מעוצב ויגון. מה לך פה, בן אבירם? מה לך פה, נבל? עצמות המתים תרדוף? ומשני עפר תיקח נתן? לך איתי, בן מוות, כי מות תמות. הימלט על נפשך, אשר הוקרתיה מנפשי. כי לנפשי ולא לנפשך, כלי חמאס הבאתי. ולא אחוש לדבריך, וכל שבועתך לריב. כי הובלך פושע, ואציגך בשער משפט. נקיתי הפעם בדמך. שלוף הרבך נער. כלב! רוצח! מכת מוות הוכיתי, עשה עמדי חסד, פתח את הקבר, והשכיבני עצר, יעל. אני הנני מתחבר כאן, וגם מת כמוך. יעל, לאהבתך, יעל. אני שותה כוס החמה הזאת. ובנשיקה. קובע אני. הכוס הזאת ביד אהבה נפשי, ממסך סמים בתוכה. האספי הרב את תארך. אשתי, הלא ביתנו זבת דם. החרב פרקה אשר ירחם ותקוע בתוך ליבה. מה הזה לי עין, כפה המון אשר ייתן קולו. למכוננות, סבה לו, יודעין היא, לבוא לחורדי, סבתי שיולה. בן נמהר, מדוע ככה עשית לי? אבל אבירם אחי, אבל לידך לשלום. רם ויעל, בעצם אהבתם נכדו, ובמותם לא נפרדו.
and we hope you enjoyed this evening. We've spent quite a long time and put a lot of hard work into this. We hope you enjoyed it. But it's all because of our director, Lily Khan.